זה מנדי המתוק, שלפעמים יש לו קצת קשיים, אם אלה קשיים חברתיים, קשיים באינטראקציה עם האחים שלו, קשיים באיך לפעמים להביע את עצמו. הוא הרבה פעמים לוקח את הדברים בהומור, בצחוק, גם ברגעים שלא כל דבר מצחיק. והוא לומד לאט לאט להתאים את עצמו לסיטואציה. כרגע אין לי עדיין את הכלים כיצד באמת לעזור לו, ואני עושה את ההשתדלות לעזור לו במה שאני יכולה, בדברים שהוא אוהב לעשות, דברים שיכולים להרגיע אותו ברגעים שהוא אובר פעיל, דווקא ברגעים שצריך להיות קצת יותר נינוחים ורגועים, אז יש את הדברים שעוזרים לו להירגע. ובואו נראה מה הדבר הראשון שעוזר לו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. איזה דברים מקלים עליך שאתה יכול לעשות אותם? איזה דברים אתה יכול לעשות שהם מקלים עליך? זה יודע. תחשוב, מה יש לך למשל? שקית עם מה? מישהו. אתה רוצה שנבדוק רגע אחד את השקית מישושים שלך? כן. טוב, אז הנה עכשיו חזרתי והבאתי את השקית. בוא תראה איזה מישושים יש לך. אתה צריך להוציא וממש להראות למצלמה את המישושים. ומה אפשר לעשות עם המישוש הזה? ואז מה אתה יכול לעשות איתו? לעשות ככה, למשש אותו עם היד. בוא נראה איזה עוד מישושים יש לך. עוד מישוש שאתה מאוד מאוד אוהב. איתו עושים ככה. נכון, זה עוד סוג מישוש, אבל הוא דומה מאוד למישוש שיש לך כבר ביד. בוא תוציא, אתה עושה שהוא עושה את הרעש הזה? בוא עכשיו תראה את המישוש הנוסף. וואו. הוא עושה ככה. מה אתה אוהב לעשות איתו בדרך כלל? מהמם, וזה מרגיע. יפה, וזה מרגיע אותך כשאתה משחק במישושים? כן. זה עוזר לך? והנה, יש פה עוד כל מיני מישושים. גם משהו שהוא כבר באיזשהו מקום מצד אחד הרוס, ומצד שני, עדיין אפשר להשתמש בו. יש פה עוד כל מיני דברים שאפשר למשש. אז כן, המישושים זה אחד הדברים שעוזרים למנדי להירגע. להיות נינוח בסיטואציות בבית או אפילו בדרכים, זה משהו שמאוד יכול להרגיע אותו. אבל זה בשום אופן לא תחליף לעזרה מקצועית. ובעזרת השם אני מאוד מקווה שהנוירולוגית תוכל לעזור לנו.